שלום צופי ערוץ כנסת, אנחנו עם עוד תוכנית של שיחת מסדרון, שבוע חדש התחיל ואיתו נמשכת החקיקה של הקואליציה, כמובן התוכנית המשפטית של הממשלה, חוק דרי, חוק התרומות וחוק הנבצרות יידונו פה גם בוועדות ובמליאה במשך השבוע הקרוב, ברקע ההתנגדות לתוכנית המשפטית של הממשלה ולחקיקה שהולכת להידון פה בשבוע הקרוב, הפגנת השיא שהייתה במוצאי השבת האחרונים כנגד התוכנית של הממשלה. אנחנו נהיה פה עכשיו עם חברת הכנסת טטיאנה מזרסקי ממפלגת יש עתיד. שלום טטיאנה. שלום רותם. אז מדברים עכשיו בעיקר בכל מקום על הרפורמה המשפטית, ושיחת היום היא הידברות לאן הולכים מכאן. נראה שאתם ביש עתיד לוקחים יותר את הקו הלוחמני, בהשוואה נגיד למפלגת המחנה הממלכתי, שהולכים על קו יותר ממלכתי אולי, או יותר פשרני. אנחנו כמובן בעד הידברות, אבל כשיושבים ומדברים, אז יושבים. ואני לא רואה, וגם חברים שלנו ביש עתיד לא רואים, שמהגוש של הקואליציה מוכנים לעצור ולדבר. הם ממשיכים לפעול כאילו לא קרה כלום, כאילו אין שום שיח על הידברות. הם ממשיכים לקיים ועדות ודיונים בוועדות, גם חוקה בכנסת. הם ממשיכים להעלות חוקים שלהם להצבעה, גם בוועדות, גם במליאה. לא רואים שהם מעוניינים בהידברות הזאת. אבל תראי, בכל זאת כרגע הם אלה שמושלים, הם בקואליציה, הם מנהלים את העניינים מהידיים שלהם, מחזיקות במושכות או חזות במושכות, אז בעצם הם באיזשהו מקום מכתיבים את כללי המשחק. למה לא לנסות ליצור איזשהו משהו ולעשות יש מאין בכל זאת? אנחנו ראינו יוזמה של 4 חברי כנסת, 2 מהליכוד ושניים מהמחנה הממלכתי. מדברת על יולי אדלשטיין, חילי טרופר, דני דנון ואיזנקוט. זה מתקדם לאנשהו, הקואליציה עוצרת, הם מקבלים את מתווה של הנשיא. לא ממש. הם אומרים, בואו נדבר. אז למה לא מדברים? הם אומרים שאתם אלה שלא מדברים. כל אחד אומר, let's go, בואו נדבר, ואף אחד לא עוצר כדי לדבר. שמעתי אתמול שלפיד נתן רעיון בערוץ 12 לבן כספית ולעמית סגל, ואמרו לו במילים כאלה אחרות שלמעשה יכול להיות שיש לו ברמה הפוליטית דווקא אינטרס לא להידבר, לא לנהל איזשהו דיאלוג, אלא להפך, ככה הוא עולה ועולה אולי במפת המנדטים העתידית. לפיד עולה? אנחנו נכון עולים. זאת אומרת, מבחינתו אולי האסטרטגיה היא לא להתפשר, להציג קו מאוד מאוד לוחמני, והנה ככה לגרוף אחר כך את המנדטים. אנחנו עולים בסקרים לא בגלל ההתנגדות שלנו, בגלל השפיות שלנו, כי אנחנו מבינים שלא רוצים מחר בבוקר להתעורר במדינה שהיא מדינת הלכה. אנחנו כולנו, 40% דרך אגב מחברים ברשימה של יש עתיד, מכבדים את המסורת ושומרים על המסורת, אבל לשמור על המסורת ולכבד ולחיות במדינת הלכה, זה שני דברים שונים, ואנחנו לא רוצים להתעורר יום אחד בבוקר, שלא רק אסור להכניס חמץ למקומות ציבוריים, כמו בתי חולים, שהיום אנחנו מצביעים על החוק הזה. תכף נדבר על זה גם. ולא רק הפרדת נשים, הדרת נשים במקומות ציבוריים. יש עוד הרבה חוקים שעוברים תוך כדי, שהם לא מתחמקים, ממשיכים להתחמק מהגיוס, ורוצים להשוות את הלימודים בישיבה לשירות בצה"ל. זה אומר על הסדר העדיפויות של הקואליציה הנוכחית. אוקיי, ובכל זאת חברת הכנסת טטיאנה מזרסקי, האם פשוט לעמוד מהצד ולצעוק זה איזשהו אקט אופרטיבי שייתן פה איזשהו משהו פרודוקטיבי? הרי תמשיכו לעמוד ולצעוק והחקיקה, השיירה תעבור והחקיקה תחוקק פה. אז השאלה אם לא עדיף לעשות בכל זאת איזשהו משהו ולא לתת תנאים מקדימים, כי בכל זאת היא בסופו של דבר יכולה לעבור פה, או לשיטתכם עלולה, ובינתיים אתם יושבים מהצד וצועקים, אז מה הסתקתם פה? חוץ ממנדטים עתידיים. לא רק יושבים. א', ציינת נכון שאנחנו גם יוצאים לרחובות וגם נמצאים פה בכנסת ומתנגדים בכנסת, בעצם בכל הזירות. בינתיים זה עובר אבל, בינתיים זה עובר ואתם לא מדברים. כי הם הרוב לפי מספר מנדטים, לפי מספר קולות, אז הם בכל זאת מעבירים, אבל אנחנו כן מביאים את דעתנו, אנחנו כן מביאים את ההתנגדות, מנמקים את ההתנגדות שלנו, מבקשים להסביר. מין מומחים שיביאו את חוות דעת כל אחד בתחום שלו או שלה, ואנחנו במקביל יוצאים לרחובות יחד עם התומכים שלנו, כי אנחנו לא יכולים לשבת בבית, לאפשר לזרום להפיכה משטרתית בעצם מה שקורה כאן. אז לא תהיה הידברות, אני מבינה. כאילו לא, לאן אנחנו הולכים פה? החקיקה
החקיקה תעבור או שתהיה הידברות? אנחנו מוכנים שיעצרו את החקיקה, שיעצרו דיונים בוועדת חוקה, בוועדת הכנסת, ישבו איתנו ואנחנו נדבר, בהחלט. כן, אז תשובה חותכת למעשה למה הולך לקרות לא קיבלתי. דיברת גם על העניין, על הצעת החוק שמקודמת בימים האלה על ידי הממשלה, על הצעת חוק החמץ, איסור הכנסת חמץ לבית החולים, שהמטרה בעצם של הקואליציה, אנחנו שומעים היא לקדם אותה ולהעביר את החוק הזה עד פסח הקרוב. השאלה אם את חושבת שזה באמת עניין כל כך קריטי להילחם עליו, שברקע את אומרת שיש באמת עניינים יותר חשובים או לא פחות חשובים. נכון, אני מבינה למה הם ממהרים ולמה רוצים לקדם לפני פסח שמתקרב אלינו, אבל אני אגיד לך מה שאמרתי בסוף הדיון בוועדת הבריאות שהצבענו, שהם העבירו את החוק בוועדה, אז אמרתי ליהדות לא מקרבים באמצעות הכפייה. אנחנו נשמור על המסורת ונכבד את האנשים ששומרים על המסורת באהבה, אבל לא בגלל שמחייבים אותנו ומכריחים אותנו ולא מרשים לנו להיכנס עם מוצרי מזון לתוך בית חולים, אם לא קשור, אם לא רשום שם כשר לפסח או כשר למהדרין, מה יהיה שלב הבא? אם עושים הפרדה כזאת, ואם יבדקו תיקים, ואם זה כאילו, אנחנו לא רוצים למצוא את עצמנו במדינה שחודרת לפרטיות של בני אדם שלא שומרים למשל כשרות בפסח. אוקיי, אני מבינה שאת גם חברה בוועדת הבריאות, ואת בכלל פעילה בנושא הזה. נכון. מה מבחינתך, נאמר, צרכים הלוחצים ביותר של אזרחי ישראל בפריפריה ובמרכז בתחום הבריאות כיום? אנחנו מכירים שיש הרבה פערים בין מגוון שירותים, שירותי רפואה בין פריפריה למרכז. אנחנו יודעים שתושבי פריפריה הולכים לעולמם, פשוט מתים 5 שנים לפני תושבי המרכז, בגלל שאין זמינות של שירותי רפואה, אין מספיק מומחים, אין מכשור רפואי, בגלל שיש מכסות ותקנות בריאותם שמגבילים את בתי חולים לרכוש ולהפעיל מכשירים מיוחדים שבעצם מתאימים עכשיו לרפואה מודרנית. וצריך לשנות תקינה במדינה, צריך לשנות תקנות, להתאים אותם לחיים מודרניים. רק לפני שנה, ביולי 22, ועדת הבריאות אישרה תוספת של מכשירים מיוחדים. ובעצם למה עד עכשיו אנחנו ל-MRI ו-CT קוראים מכשירים מיוחדים? זה כבר מזמן בשגרה רפואית בכל המדינות בעולם. למה אצלנו זה נחשב עדיין מיוחד וצריך תקנות שמגבילות את בתי חולים להפעיל אותם? צריך לשנות, להזרים יותר תקציב, יותר כספים לשירותי בריאות ולעשות שינוי של שיטת ההתחשבנות בין קופות חולים לבתי חולים. צריך לשבת ולעבוד ולא להתחמק ולעבור לנושאים אחרים. זה הרבה יותר חשוב מאשר לשמור, להכניס חמץ לבתי חולים או לא להכניס. אלו נושאים שאת רואה שצפויים לעלות בקרוב לוועדת הבריאות? אני אמשיך ליזום דיונים, אני יזמתי גם שנה שעברה, אני אמשיך גם הפעם. אני מאוד מאוד מאמינה שאוריאל בוסו, שיושב ראש ועדת הבריאות, שכן הוא מבין את החשיבות. אני מאוד מאמינה שאנחנו נוכל לשנות משהו גם בכנסת הזאת. מה מבחינת נושא שלאחרונה לא שמענו עליו, תורנויות הרופאים, זה היה 26 של שעות. של מתמחים, קיצצו, כן. נכון, תורנות הרופאים המתמחים, היה בזמנו 26 שעות, ואז הייתה מחאה גדולה, קיצצו, אבל עדיין זה לא עומד על מספר שפוי של שעות. אז נכון, זה עדיין לא קיצצו. ולא שומעים על זה כרגע כל כך בכותרות. שומעים, גם בכנסת 25 התקיים דיון בנושא, בוועדת העבודה והרווחה, על משמרות של המתמחים. ומה מעבר לדיון? זה עדיין אין מתווה שהוא מוסכם על ידי המתמחים עצמם להסתדרות הרפואית ובתי חולים, כי בעצם חסרים תקנים. אם אנחנו מקצצים משרה, אז מי יעבוד בשעות שאין מתמחה ואין רופא במחלקה? אז צריך להוסיף תקנים כדי לקלוט עוד מתמחים. תקנים של עוד רופאים, זאת אומרת, עוד רופאים גם עוד פקולטאות מתמחים. למשפטים, סליחה, לרפואה, או להרחיב את מספר הסטודנטים? גם וגם. אני כרגע מדברת על התקנים בבתי חולים, שהם יוכלו לקלוט מתמחים שיעשו את המשמרות כדי לקצר למי שעובד שם, לקצר את אורך המשמרת. אבל גם אנחנו, זה לא סוד שיש מקומות מוגבלים ללמוד רפואה בארץ, ועכשיו קיבלו החלטה... הרבה תסים לחול שלא מתקבלים. כן, וקיבלו החלטה לקצץ תוכנית, לסגור תוכנית שאנחנו קלטנו סטודנטים מחול שילמדו כאן רפואה, ומקצצים אותם לטובת ללמד ישראלים רפואה, לפנות מקום בשביל ישראלים. אבל זה לא רק בעיה בקיצוץ,
כיתות לימוד. בעיה גם בשדה קליני, כי אחרי לימודים בתיאוריה, חייבים לעשות פרקטיקום בבתי חולים. ואז כל סטודנט חייב להיות מוצמד לרופא בכיר. אז יש, אז הכל קשור בתקנים, כמה רופאים בכירים יש שמוכנים ללמד וללוות, ללוות סטודנטים ומתמחים. אז צריך לשנות בכלל שיטה. שיטה של התקנים במערכת הבריאות. יש עוד הרבה אתגרים בתחום הרפואה בישראל, בין אם האתגרים בפריפריה או התקינה ומספר, וכוח האדם והרופאים והשעות. יש הרבה דברים לפתחכם בוועדת הבריאות, אין ספק. עכשיו אני רוצה לקחת אותך למשהו אחר, משהו שצד את עיני. את משמשת כראש קבוצת ידידות בין פרלמנטרית של ישראל ואוזבקיסטן. תסבירי מה הקשר האישי שלך ומה... אני לא נולדתי באוזבקיסטן, נולדתי ברוסיה, אבל כשהגעתי לכנסת 24, בם וישבתי עם מחלקה לקשרי חוץ, אז הציעו לי שיש שגרירה אישה של אוזבקיסטן, שגרירה בישראל, ונציגה שלנו, שגרירה שלנו באוזבקיסטן, גם אישה, ויהיה טוב אם גם אישה בתור יושבת ראש, כאילו ראש קבוצת ידידות פרלמנטרית, גם תהיה אישה, שאפשר לייצר שיתופי פעולה. יש שיתופי פעולה? ואנחנו עשינו כמה מפגשים וירטואליים, בזמן הקורונה התחלנו, ואנחנו מתכננים השנה גם ביקור שלנו באוזבקיסטן, ולקבל משלחת כאן אצלנו בישראל. ישראל, מדינה מתפתחת, ולפני שנה הם עשו בחירות של נשיא, והם עשו מאמץ לשקף שבאמת התהליך היה מבוסס על עקרונות דמוקרטיה ושקיפות, כמה שניתן, באמת ראינו הכל, רואים שמדינה מתקדמת ויש מקום לשתופי פעולה, זו מדינה שנמצאת, מדינה אסלאמית שנמצאת סביב מדינות אסלאם, אבל היא מאוד ידידותית לישראל. אוקיי, מעניין, אני בטוחה שהרבה לא ידעו את הפרט הזה שקיימת יש... קבוצה כזו בין פרלמנטרית בין ישראל. יש גם קהילה בוחרת יוצאי אוזבקיסטן בישראל, קהילה גדולה, מגובשת. לפני שבועיים עשינו פה אירוע בכנסת, אירוע משותף, היה מאוד מאוד מכובד, ויש מקום לשתופי פעולה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול בעצם את השאלה אולי הבסיסית ביותר שאפשר לשאול פוליטיקאי חבר כנסת, למה את פה? למה הגעת לכנסת? תקשיבי, אני לא נולדתי בארץ. אני עשיתי דרך שלי מלהיות סטודנטית בודדה בארץ, עולה חדשה, מגיל 17, עד שהגעתי לכאן, והדרך שלי הייתה מבוססת על פעילות חברתית, ופעילות שלי לטובת הקהילה, ורצון לעזור לעולים חדשים. וגם פה בכנסת אני הרבה עוזרת לעולים חדשים, אני חברה בוועדת הבריאות וועדת העלייה והקליטה, והצעות חוק שלי מדברות בעד עצמם. אני יזמתי לשנות דמי קיום, הבטחת הכנסה לעולים חדשים מחצי שנה עד שנה, שבעצם הבטחת הכנסה, הסכום הרבה יותר נמוך מאשר אפילו הבטחת הכנסה של ביטוח לאומי, ולא הגיש הצעות חוק לפני כן. אני הגשתי שוב הצעת חוק גם בכנסת הקודמת ועכשיו לאפשר לעולים חדשים עם מוגבלויות שהגיעו לארץ, כאילו עד עכשיו הם יכולים להגיש תביעת נכות לביטוח לאומי רק אחרי שנה שלהם בארץ, אבל מה קורה לפני שנה? הם פחות נכים פתאום ולא מגיע להם קצבה כמו לכל אנשים עם מוגבלויות. אז אני גם הגשתי הצעת חוק כדי להקל עליהם שיגישו אחרי חודש שלהם בארץ תביעת נכות לביטוח לאומי. יש עוד יוזמות שאני מכירה הרבה קשיים בחיים. אני לא נולדתי בארמון של המלך, ואני יכולה מהניסיון שלי, ניסיון עבודה במערכת בריאות, ניסיון עבודה כסגנית ראש העיר, ממלאת מקום ראש עיריית כרמיאל. הגעתי עם איזה ניסיון, עם ידע, עם זיהוי צרכים, ואני יכולה לשנות פה וליזום דברים לשיפור ולשינוי. אז אני שואלת לך אולי מה הרגע המשמעותי ביותר שהיה לך מאז שנכנסת לפוליטיקה, לפוליטיקה הארצית ועד היום, או הרגע הכי מרגש שהיה לך בקריירה הפוליטית שלך מאז שנכנסת לכנסת? כשהבנתי שאני יכולה באמת להשפיע, והצבעה שלי גם בוועדות וגם בכנסת, יש לזה משקל. ואני מודה להורים שלי שהם השקיעו בי, בנת שאני אייצג את המשפחה שלנו, את כל העולים שהגיעו בעלייה שלי, עלייה של שנות ה-90, שאנחנו... אני בעצם מייצגת את חלק הגדול של האזרחים בכנסת, והכרה ותודעה שאני מבינה שזה קורה, זה מרגש אותי שוב ושוב. היום את כבר מרגישה לחלוטין ישראלית? זה הדבר הראשון
שרציתי, כשעליתי ארצה, אני רציתי להשתלב בחברה הישראלית, מאוד רציתי. והכי הרגשתי שייכת, כשילדתי את הבן שלי כאן בארץ, הוא כבר בן 16 וחצי, אז הרגשתי, עכשיו אני ישראלית, שאני מגדלת ילד ישראלי, צבר, אז אני כאן, כן. זה הרבה יותר מרגש מלהיות חברת כנסת אפילו. וואו, טוב, אז אמרת דברים באמת די מרגשים עכשיו. אפשר אולי בנימה מרגשת זו לסיים את תוכניתנו להיום, קצר וקולע, ולהגיד לך תודה רבה שהיית איתנו חברת הכנסת טטיאנה מזרסקי מיש עתיד. תודה רותם. ותודה רבה גם לכם צופי ערוץ כנסת שהייתם איתנו בעוד תוכנית של שיחת מסדרון, שיח קצר וקולע עם הדמויות המרכזיות פה במשכן הכנסת ומהחברה הישראלית בכלל.